אחים יקרים ואהובים שלי, התיקון שלי זה לא התיקון שלך, כל אחד מכם. גברת יקרה, כשאת מסתכלת על מישהי אחרת ואומרת למה היא נשואה ויש לה ואני לא, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתם באתם לעולם בשתי סיבות שונות לחלוטין. למה יש לי חברים בריאים כמו שור, רץ, אוכל את העולם, משתבח שמו לעד, ואני מתעייף ואני, לא, ואני חלש ואני צריך כל מיני, למה לזה קל ולזה קשה? כל אחד מכם אחים יקרים יש לו סיבה אחרת למה הוא בא לעולם, ובשבילה באת לעולם, בשבילה ירדת לעולם. ואם את חפשת מה החברה שלך, אין מה לחפש בעולם, כי אם תעשית מה שחברה שלך עושה, יש כבר אותה, את הקדוש ברוך הוא לא צריך אותך. לכל אחד מאיתנו יש תפקיד, אחים יקרים ואהובים שלי. קשה לך? לקח באת לעולם, נשמה טהורה שלי. תקח את הקושי שלך, תילחם בו. תנצח אותו. כי יש לך את הכוח לעשות את זה. ולכך נשלחת.